קטן, דקל כבר לא כזה קטן. תאמינו או לא, הוא בדיוק בדייט. אה, באמת? לדקל יש חברה? וואו, הוא כבר גיל של דייטים? גוד, איך שהזמן עובר מהר? כשאנחנו היינו בגילם, בכלל לא חשבנו על בנות, אה, אמנון? כל היום היינו עסוקים באימונים. שרון הוא כזה. מאז שהוא ילד קטן, הוא לא זז ממני. כל סיור שאני יוצא, הוא איתי. שרון הוא התקווה הגדולה של הלוויים, אני אומר לך. יפה. אני לוקח אותו איתי לכנס בחודש הבא. כן, לגבי זה, האמת שיש כמה דברים שאנחנו צריכים לדבר עליהם לפני כן. אתה יודע. אורי, רוצה לקפוץ לסטודיו? אני אראה לך גם את התכשיטים שסיפרתי לך עליהם. אה, בטח. בשמחה. שרון, תפנה אחר כך. דיברתי עם המועצה לפני כמה ימים, והם לא מרוצים מהתפקוד שלך באזור עד עכשיו. אני כבר אמצתי לך כמה פעמים שהם רוצים להעביר אותך למקום אחר. וזהו, עכשיו זה סופי. למה ציפית? מאז שאתם פה, תפסת רק גורמל אחד. בסדר, יואל, דברים מתחילים לזוז. זה לא שהיו פה תקיפות על תושבים. בסך הכל הקיבוץ מאוד רגוע מהבחינה הזאת. ואני בטוח שזה בזכות המצלמות והגדירות. בעניין הצייד, אז היו לי כמה שנים של בצורת, זה קורה לטובים ביותר. לא, זה לא קורה להם. בגלל זה הם הטובים ביותר. ואני בכלל לא סיפרתי להם על הפדיחה שעשית עם הדם, אמנון. את רציני? לשלוח לי דם של חתול לפענוח? אחרי כל התקציבים שאתה מקבל מאיתנו? אתה מבין כמה כסף אתה זורק על שטויות?